מה עושים כשהגוף משתנה עם השנים? התאהבת ממישהי, זה לא אותו גוף, פתאום עם מישהי אחרת, אז מה? היא באמת מישהי אחרת? אולי היא אותו דבר? אולי תראה בה כאדם ולא כגוף, כי אנחנו מתאהבים באדם והגוף הוא משתנה. ואולי זה שהגוף משתנה זה יכול להיות מקור לסקרנות ועניין. ומה את חושבת שאם תרזי 20 קילו אז פתאום יחשוק בך? לא בהכרח, כי החיבור הוא לא בהכרח דרך הגוף. אתה יכול להיות עם האישה הכי יפה בעולם, אבל זה לא אומר שאתה תחשוק בה. אז איך מייצרים את החיבור? נכון, שהגוף נראה טוב, מטופח, זה מוסיף. אבל אני אשמח ליצור את התשוקה ביניכם מתוך חיבור רגשי, מתוך מגע, מתוך משיכה. אז אני יודע איך לחבר ביניכם, אני יודע איך לפתוח את התקשורת ביניכם, ולעזור לכם להגיע למקומות שעוד לא הייתם שם, עם עצמכם ואחד עם השנייה.